שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ FireHTL 350, ערוץ טכנולוגיה בעברית. והיום אני הולך לעשות פתיחת קופסה שחיכיתי לה די הרבה חודשים. אוי, איזה כבד. על הקופסה של ה-Asus Zephyrus, סדרת הרוג, Republic of Gamers. של Asus. ואם הגיע הזמן לפתוח את הקופסה הענקית הזאת. הקופסה הזאת כל כך כבדה שחברת המשלוחים, מה שקרה, אמרה לי שבמקום אופנוע הם היו צריכים לשנות את זה למכונית, והמחשב עצמו לא אמור להיות כבד, נראה מאוד מאובזר. תח לפתוח את זה, צריך להיזהר. אוקיי, קלטו את החיה הזאת, הולך להיות המתן. הלאה, נראה מה עוד יש פה. פצפצים. רואה את זה. זה יופי. זה יופי. זאת הקופסה שהמחשב נמצא בה. עוד פצפצים. ואני חושב שאני אשמור על המיגון פה. גולת הכותרת. המחשב, תראו איזה יופי, שתראו איזה יופי. יש פה את הלוגו, חושב שהוא אמור להיות מואר ב-RGB, יהיה לו אורות שמשתנים, או אור אחיד בזמן שהמחשב דולק. לוגו של אסוס. בואו נראה אם אני מצליח לפתוח את זה ביד אחת. פחות או יותר כן, תחשבו שהיד שלי שלמטה היא משטח ואני פחות או יותר פותח את זה ביד אחת. אפשר לראות שהעיצוב מאוד ייחודי, זה לא עיצוב שרגילים לראות במחשבים, וזה בגלל שזה אחד המחשב, זה מחשב, לפי מה שאסוס אומרת, זה מחשב הגיימינג הדק בעולם. שרואים פה יש משטח שאין בו כלום, בדרך כלל המקלדת מסתרעת על כל האזור, יש פה משטח שאין בו כלום, פה יש את המקלדת, יש תחושה מאוד נעימה במקלדת, מן הסתם היא לא מכנית, זה מאוד קשה לשלם מקלדת מכנית בלפטופ, אבל התחושה מאוד מאוד נעימה. יש לכם גם את הטאצ'פד, ו... בוא נראה, איפה זה? הנה, ופה יש לכם כפתור שאם לוחצים עליו זה עושה נאמפד טאץ', זה יהיה מסך טאץ' של הנאמפד. מעניין, אני תמיד אוהב אביזרים שארוזים יפה. כן, כמעט ושכחתי להגיד לכם, מאוד קשה לשלוט במחשב הזה מבחינת העיצוב שלו, הפס הזה שראיתם שם איפה שאמורה להיות מקלדת, אנשים לא רגילים לזה. אז אסוס הביאו לכם עכבר, אם אני לא טועה יש אמור להיות גם משטח להניח את הידיים. אני חושב שפתחו אותו עוד אפילו. בואו נראה. אני חושב שזה סטיקרים. אז הנה עכבר ממותג הגיימינג של אסוס. רוג. לא עכבר מיוחד, פשוט עכבר שעובד. משהו יפה בו זה הגימורים מהצד, שזה הסמל של רוג בכל מיני צורות. די קטוע, אהבתי את הסגנון שפו למעצב של המחשב ושל העכבר הזה. אחריות, פה יש את כל הסטיקרים כמו שאמרתי,
Board of G-Series Gaming Notebook PC. זה הסדרה שלהם, אני מניח שתוכלו לקנות עוד מחשבים מהסדרה הזאת במחירים יותר זולים. המחשב הזה, כן, הוא יקר. בארץ הוא עולה 15,000 שקל. אולי המחיר שלו טיפה ירד מההשקה בינואר. ויש לו עכשיו גרסה מוזלת יותר, שהיא עולה פחות או יותר 12,000 שקלים. 12. כן, בואו נראה מה זה. סטריקס אימפקט, אופטיקל גיימינג מאוס, כן, שכחתי להוציא את הניירות, זה הסבר על איך להשתמש בעכבר. נניח שאתם לא עד כדי כך מוגבל. ו... תראו איזה יופי. כן, אל תקחו את זה בקונוטציה אחרת. זה משטח לידיים שלכם, כדי... שתוכלו להרגיע את הידיים שלכם בגלל שאתם רגילים למיקום שונה של המקלדת. זה מאוד נחמד שהם חשבו על זה, ודרך אגב, מתי ש... אני מקווה שזה יגיע בשנה הקרובה, אולי 2018-2019, בטווח כזה של שנה, מחשב החדש מסדרת הרוג, זה פירוס ש... איכשהו ענה על הבעיה הזאת, אני לא יודע איך, ואז המקלדת תופסת הרבה יותר שטח, והם עדיין מביאים את המשטח הזה ואת העכבר. אני אמור להשאין על זה את המפרק, ולהיות עם העכבר אני יכול להשאיר את שתי המפרקים. כמו שאתם רואים, זה די ארוך. ואיזה יופי. מתאם בין USB לקבל אתרנט. קבל רשת. מיליון אחוז שבמחשב כל כך דק, הם לא שמו חיבור של רשת, כי פשוט אין מספיק עובי. אז מה שהם עשו, הם עשו מתאם בין USB לאתרנט, וככה תוכלו להיות מחוברים בחיבור מהיר לאינטרנט, בלי לוותר על דקות ויופי. שקע אוזניות, המחשבים זה לא מתחיל להיעלם, אני חושב שרק הייתי חושב של שיומי שמנסים לחגות את אפל שאין שם שקע אוזניות. די אבסורדי, נכון ל-2018. פה יש HDMI, USB 3, ופה, אני רואה פה, רגע, כן, בלבלתי, זה שקע אוזניות. זה כניסת DC לשקע של הטעינה. ו מה יש פה? צריך לבדוק את זה, אני חושב שזה Thunderbolt שאפשר לחבר כרטיסי מסך חיצוניים. זה ממש ממש לא נחוץ במחשב הזה. יכול להיות שיש לו גם אפשרות של טעינה מהירה עם מתן אחר, זה לא מתן USB-C. אני לא רואה סיבה לחבר כרטיס מסך חיצוני, כי זה פאקינג מהסדרה הכי טובה של NVIDIA למחשבים לצרכנים. די יזוי אבל מאוד נחמד. כי האמת שזה לא כל כך ברור. זה, יש עליו סמל של חשמל. זה סמל של מנעול. אני אברר ואני אגיד לכם. USB 3, ארבעה חיבורים של USB 3, חיבור רגיל של HDMI, כן, זה לא דק כמו הזנבוק שזה לא יכול ל-HDMI וזה חייב מין HDMI מתאם. רוצה שתראו איך מערכת העברור של המחשב הזה עובדת. תראו איך זה מצליח להתקרר בכל כך יעילות. כימור נחושת, תחי עברור, וחלק התחתון עולה למעלה. כן, חלק התחתון עולה למעלה, ואז אתם מקבלים מחשב דק ומעוברר כמו שצריך. עוד דבר שכבר ציינתי אותו קודם, יש לכם פה את כל המשטח של החומרה, והחום ככה לא מגיע למקלדת שלכם.
וזה שהחלק פה יותר רוח, אני מניח שזה מאפשר לשים חומרה חזקה, אבל עדיין לשמור על דקות.